שלום צופים יקרים, כאן דור בסרטון חדש, ואני יודע, לא עליתי הרבה זמן, אני מצטער, אני עשיתי לימודים, כל השטויות האלה, אבל חברים וחברות, אני חושב שאנחנו נוכל לשחק היום סופר מריו וחכו שנייה, סופר מריו בראדרס. אז חברים וחברות, אני חייב להגיד שזאת הפעם הראשונה שלי שאני משחק את המשחק הזה. אני חושב שאין צורך, זה מריו, כולם מכירים. בואו פשוט נתחיל ונהנה. רגע חברים, שנייה, אוקיי, אני אעשה את זה בלי מוזיקה כדי שאתם תשמעו אותי, כי לפעמים כשאני שם את המוזיקה אז זה כאילו זה. טוב חברים, תקשיבו, אני שיקרתי. טוב, אחי, מה זה הדברים האלה? למה יש פטריות זזות? טוב, איפה אני? אוקיי, מה זה? לא, למה אני עשיתי קטן? מה זה? מה זה? תגידו, אתם לא חושבים שזה קצת מוזר שאני אוכל פטריה? כאילו מה יש בפטריה? מי יודע? נכון? כאילו, אם זה סמים, אם זה סמים, מה אני אעשה? מה זה? לחצתי רק על הבי, חבר'ה, כמו מה זה? טוב, תקשיבו, אני אמת, יודעים מה? אני כן משחק את זה מלא פעמים, ניסיתי להביס את זה וחשבתי אולי זה רעיון טוב לסרטון, ואני אף פעם לא ניצחתי, הגעתי רק לרמה שלישית. אוקיי, אנחנו צריכים להציל את הנסיכה פיץ'. אני בביוב עכשיו? מסריח פה מי שעשה בו קקי. אני אסתכל עליך סטיב. כן, שיט, מחסית סטיב. ריפ סטיב בתגובות, קדימה חברים. ריפ סטיב. שייני. שיט. אוקיי. בואו נמשיך בפודקאסט של מריו. אני רוצה אש מדורה. נה. היי סטיב, ביי סטיב. לפחות הפעם לא מחצנו אותו. נייס. תודה סטיבים אחרים. טוב. בום. תגידו, זה רק אני? אתם יודעים יש כזו תיאוריה של מריו? נו מה? למה לא יכול להישאר גדול? אם בטריות, תקשיבו, הבטריות האלה רק זזות משמאל לימין, אוקיי? אז כאילו, איך הם הופכות אותי כל כך קטן? טוב חברים, תקשיבו, אני אתן לכם עכשיו טיפ. קבלו. אוקיי, מה שאתם צריכים לעשות, אתם צריכים, קבלו, לעלות על זה פה, בשני, ואז אתם צריכים ללחץ ככה, בום, רואים? ואז אתם יכולים לדלק כמה רמות. זה 2, זה 3, וזה 4. אני בוחר ברמה 4, יאללה. אני לא מנסה באוזר היום. אין מצב, נכון? בפעם... יש! זה גדול, אני צריך עוד פאוור-אפ. עוד! מה זה שם? הוא יורה לה כיפ... את זה אני לא ידעתי. למדתי את זה לאחרונה מטיפ. אני באמת. רגע, מה יש לנו פסילה האחרונה? אוי לא. גיים אובר. זה אוקיי, הזדמנות שנייה, לא נורא. בוסו. אוקיי, ככה. בוא נראה. בום. אני חושב שאני צריך ללכת למשטרה. כאילו, הם גם מנסים להרוג אותי, אבל אני אשכרה הורג אותם. חוץ מזה לא.
לא, רגע, גם אין לנו סימון, לא משנה. אני חושב שאני רוצח. אני לא יודע לדבר היום. זה גם מישהו מכיר גרביטי פולס? כאילו ברור שלא מכירים. אם כן, תעשו לייק, סאבסקרייב, לא יודעת אם יש... סליחה. מצטער. אין כללות בסרטון שלי. אני אף פעם לא מקלל. אבל לא, אתם יודעים שזה נראה ממש כמו זה. לא קיללתי, לא אמרתי מילה לעופר. לא, אתם אמרתם לו מילה לעופר. אוקיי, מה? אני ילד טוב. חתיכת בני שדות. נסעתי 3 פעמים שוב. נייס. אמין, יש ביטי אייס. אוקיי. גומבה. בוא. בום. פטריה. נראה לי הפטריה הזאת זה אסטרואידים. חבר'ה, אני פינחתי את מה? זה מה? נעשה ריסט, מה? תקשיבו, הפטריה הזאת זה אסטרואידים. אוקיי? אתם שמעתם אותי נכון? כן. אסטרואידים. בגלל זה מריו נעשה ככה בום, טרו. את האש, אני לא כל את זה יודע. יש פרחש? מה? אולי ביפן. הוקורוקורו. הקיריקורו. הוקורוקורו. תקורבו. וואו. בום. טוב. הנה פרח האש. תתראה. חבר'ה, חכו רגע. חכו. יא. דה. נעשה קקיש. טוב. בום. I believe I can fly. Oh, I believe I can fly. Oh. נכון פשוט לעשו ככה. טוב. מוכנים? 3, 4. נייס. טוב, לא, ידענו. באתי לסיים את הסרטון, אבל יאללה, בוא נמשיך קצת. אימא'לה. פפאו. יודעים מה, עכשיו, אני לא אעשה את הטריקים. אני לא אעשה את הטריקים של כאילו, אתם יודעים, לעלות רמות וכל זה, כאילו, לדלג על רמות. מה שאני הולך לעשות, אני הולך לעשות את כל זה. אנחנו הולכים, ותקשיבו, אי אפשר לעשות סב או משהו כמו פוקימון, אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אם אנחנו הולכים להיפסל, אנחנו הולכים לעשות את כל זה. רגע, זה מה לא משנה, אז בואו, אני סתם מבלבל את המוח. בים. טוב, יודעים מה חברים וחברות? זה היה נעים מאוד. אני חושב שזה הסרטון היום, אני יודע שהוא די קצר, אבל לא נורא. אני אעשה את הסרטון הבא יותר בקרוב, ולא איזה חודשיים, או 3, לא בדקתי. אז אני מקווה שאהבתי את הסרטון, תעשו לייק, סאבסקרייב, חדשו לפעמון, הכי חזק שאתם יכולים, ויאללה ביי. לא גנבתי את זה ממערכת השיחות,